matzamor, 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 ze ilo yelo levechot, levechot. Matzamor, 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 ze ilo yelo levechot, אה, לא התחלנו מדיחה. איזה פולניה אחת עולה לאוטובוס, איך שהיא מתיישבת, היא נהנחת, עושה, אוי וי. אז השנייה אומרת לי, עדה, את מספרת לי. מרוקאית ואשכנזיה מדברות ביניהם, אז האשכנזיה אומרת למרוקאית, בעלי מפנק אותי. אז המרוקאית אומרת, כן, גם בעלי מפרק אותי. אשכנזיה אחת אומרת למרוקאית, בעלי מלאך, אז היא אומרת, כן, גם באמת בעלי לא בן אדם. זוג מרוקאים יש בו בקריית שמונה תחת הפגזה של קטיושות פעם בעצור, אחרי איזה שבוע הימים חוזרים הביתה, עוד לא נכנסים לביתה, הוא מוריד לשתי כפות לפנים, וזה מה עשיתי? אמרו חוזרים לשגרה. טוב, ואחר שנקחה בת הקיסר מן הקיסר כנ"ל, הייתה הקיסרית מכוננת ומכה ראשה בכותל על אבידת ביתה. והייתה מציירת בדברים מאוד את הקיסר שעל ידי גסותו איבד את הבחור הנעל ועתה איבד ביתם. ואמרה, לא היא הייתה כל המזל והצלחה שלנו ואיבדנו אותה. ומה יש לי עוד היום? והייתה מציירת אותו מאוד. ובוודאי גם אליו בעצמו היה צער מאוד על אבידת ביתו, ועוד הייתה קיסרית מציירת ומחסת אותו מאוד, ונעשו קטטות וכעסים ביניהם, והייתה מדברת לו דברים רעים, עד שהכעיסה אותו מאוד, עד אשר אמר לשלחה, והושיב דיינים ופסקו לשלחה ושלחו השיקורים פרשיקת. כן? אז דיברנו על זה בפעם שעברה בעריכות, שבעצם הבת היא האמונה, וזה כלליות נשמות ישראל, הבן, שזה הצדיק. אז הקיסר הזה, הוא גורם לאבד קודם כל את הבן, שזה הצדיק. ואז הבת הלכה לאיבוד, האמונה הלכה לאיבוד. ועכשיו, השלב השלישי, מה הוא עושה? הוא משלח את הקיסרית. הקיסרית, שהיא בעצם הלב, שהיא בעצם המצפון, היא עכשיו מציקה לו. היא עכשיו משגעת אותו, מה שנקרא. היא מציירת אותו, מכעסת אותו. וכמו שקראנו, שרבן אומר, שאותם אפיקורסים שרוצים עכשיו, הוא כל הזמן משתדל לעקור את המצפון. למה הוא משתדל לעקור את הנקודה הקדושה? כי הנקודה הקדושה לא נותנת לו מנוחה. היא כל הזמן, כל הזמן מציקה לו. הוא רוצה לעשות עבירה, הוא רוצה להרגיש בעבירה הזאת כמו גוי. כן, איך יגיע למצב הזה? אז הוא רוצה עכשיו, חשוב לו מאוד מאוד לכפור. וזו המטרה שלו. המטרה שלו זה לגרש את הנקודה הקדושה. ודיבר על זה בעריכות, בפעם שעברה. ועכשיו הוא משלח אותה, שזה עניין שעכשיו הוא מאבד את מה הוא מאבד? הוא מאבד את הלב. ואם אנחנו נתבונן על השלבים, הוא מאבד קודם את הצדיק, כן? מאבד את האמונה, ועכשיו הוא מאבד את הלב. וזה נרמז בפסוק, הצדיק עבד, ואין איש שם על הלב, ואנשי חסד נאספים בהם מבין, כן? התחלנו לקרוא את זה בפעם שעברה, אבל לא סיימנו, אנחנו בעזרת השם עכשיו נראה בלכות שלוחין הלכה ה', אותיות י"ב עד ט"ז. וזו מה שצורק הנביא, הצדיק עבד ואין איש שם על לב, ואנשי חסד נאספים ואין מבין. כי מפני הרעה נאסף הצדיק, כי באמת צריכים לחפש את הצדיק האמת תמיד. מה קורה פה? הוא איבד את הצדיק. לא רק שהוא איבד, הוא חלק עליו. כן? ובאמת, אדם צריך לדעת שהוא צריך כל הזמן לחפש את הצדיק. ולחפש את הצדיק, כמו שאנחנו, רבי נתן מעריך פה, פירוש הדבר לחפש את הרוח הקודש של הצדיק. מה זה הרוח הקודש של הצדיק? זה בעצם הפנימיות דעתו. כן? אנחנו רואים עכשיו, עכשיו אנחנו ממש סמוכים ללג בעומר, ורבנו מביא את הצבא של רבנו, כן, הצבא של רבנו הייתה, כי זה בעצם התורה האחרונה שרבנו אמר,
זה תורה חטא עניין שעליה שם הרבנו מצווה על עניין של חיפוש רוח הקודש של הצדיק. זאת אומרת, יש פה איזשהו משהו מאוד פנימי, שהוא בעצם, זה לא ידיעת טקסט, כן? זה מעבר לידע של הטקסט של התורות של הצדיק, יש פה בעצם מה שהוא רוצה להעביר לנו. דוגמה, בואו ניקח דוגמה לדבר הזה. רבי עקיבא, מה רצה להעביר לתלמידיו? את מה הוא רוצה להעביר? את הרעיון של מה? דוגמה, ואהבת לרעך כמוך, מה המשך הפסוק? כן, לא, הפסוק. אני אשם. מה פירוש ואהבת לרעך כמוך אני אשם? למה אני צריך לאהוב את החבר שלי כמוני? כי החבר שלי הוא גם חלק אלוקי ממעל. מה זה אני אשם? אומר הקדוש ברוך הוא, אני שמתי חלק ממני בך, וחלק ממני שמתי בך, ובו, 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 ואני אמור לאהוב כל יהודי, למה? כי כל יהודי הוא חלק אלוקי ממעל. אז באמת, אם אדם זוכה באמת להפנים את זה, את הדעת הזאת, אז הוא יאהב כל יהודי כמו שאוהב את עצמו. בלי שום חילוק. מה קורה עם תלמידי רבי עקיבא? לא נהגו כבוד זה בזה. מה, אתם לא שמעתם מהרב שלכם? הרב שלכם! אתם יום יום לומדים אצלו תורה! עוד לא הספקתם ללמוד את הלימוד הפשוט הזה? שבעצם יש פה, כמו שאמרנו, מה קורה? מה חסר להם? מה? לב. לב, כן. חסר לב. אדם יכול לעסוק בחיצוניות של הלימוד של הצדיק מבלי לגעת בנקודה הפנימית. כי מה זה לב בעצם? בואו ננסה להבין, מה זה הרעיון של לב? כן? לב זה רגש, לב זה פנימיות, לב זה, הלב מבין. אני יכול להבין אותך, אני יכול גם כן להתנהג ככה בקרירות, כן? כן, מה העניין? גם בין בני זוג, אם אין לב, אז הכל טכני, הכל פלסטי, הכל, כן, אין עניין. כמו שאישה אחת אומרת לבעלה, למה אתה אף פעם לא אומר שאתה אוהב אותי? למה גברת, אני הודעתי לך את זה לפני 10 שנים. אם יש שינוי, אני אודיע לך. כן, זה לא עובד ככה. זה עיקר הקשר זה לב, זה לא משהו מסודר כזה, מוכן, כן. כמה צריך כסף, כן, בבקשה, קחי כסף, קח זה, קח את האוכל, הכל, כן, הוא בא הביתה, קח צהריים. מה אישה מצפה? אישה היא בעיקר, שייך ללב, זה רגש, תרגיש אותי, תבין אותי, כן, בוא תתמודד עם המטלות שלי, קצת תבין את מה שאני עוברת, כן. כתוצאה מזה שאיבדנו קשר עם הצדיק. ברגע שאדם מאבד קשר עם הצדיק, ממילא, כמו שאמרנו, השלב הבא הוא מאבד את הלב. אז הניאוף. מה? מאפישה חסר לב. חסר לב, נכון. ניאוף. מאפישה חסר לב. למה? כי כל הקשר שלו הוא קשר חיצוני עם הגוף. כן, כן. היה לו קשר פנימי, אתה לא רגש, והוא לא יכול לעשות את זה. איך? אם היה לו קשר רגשי, נכון, אז נכון. לא... המצפון לא נותן לו לעשות נכון. את זה. נכון. גם לא תנאף, איך אומר התרגום? לא את הגוף, משהו כזה. לא את הגוף. מה זה את הגוף? רק כמה אני יכולה לחזור על תרגום, למה אנחנו תרגמים? יפה, יפה. ברוך השם שיש לנו תימנים פה. זה לקחת את זה ישר לגאווה. יפה. למה, מה זה לא את הגוף? משון גוף. גוף. אני אוהב כל העניין שלו זה עם הגוף. כן. לא את הגוף. כל העניין הוא קשר גופני. לא קשר פנימי. באמת קשר נשמה לנשמה. אלא גוף לגוף, כן? כמו בהמה. כל המטרה שלו זה עכשיו ליהנות את הגוף שלו, והוא צריך את הגוף, וזהו. עניין של גוף, חיצוני. אז מה חסר בגוף הזה? חסר לב. חסר רגש. שזה בעצם הפגם הזה. ואדם יכול לעסוק בתורה מבלי לב. לקנות חוכמה ולב עין. תופסי התורה לא ידעוני. יכולים לעסוק בתורה מבלי להתחבר באמת לנקודה הפנימית. אז כמו שראינו, תלמידי רבי עקיבא, מה הפגם שלהם היה? שהם בעצם לא נהגו כבוד זה בזה. לא נהגו כבוד זה בזה. ממילא הם לא המשיכו את הדעת של הרבה. וידוע שהצוואה
של רבנו, על מה הייתה? העניין של אהבה. רבנו, שאלו אותו, על מי אתה עוזב אותנו לפני ההסתלקות? איך אתה יכול לעזוב אותנו ככה? רבנו אומר, רק תחזיקו עצמכם ביחד, אז תמשיכו תהיה לכם. רבנו לא ציווה עלינו על לימוד העיון של פרק שלו. לא ציווה עלינו על להתבודד, לא ציווה עלינו על חצות, כלום. מכל העצות הכי הכי מרכזיות, אתה שואל, מה זה ברסלב? חצות, התבודדות, ספרים, אומן, הכל נכון. מה רבנו אומר? רק תחזיקו עצמכם ביחד. אם תחזיקו עצמכם ביחד, תמשיכו אותי אליכם. אם תמשיכו אותי אליכם, ממילא אתה תשיג את הנקודה הפנימית של חצות, את הנקודה הפנימית של לימוד ספריו, את הנקודה הפנימית של ההתבודדות, וכו' וכו'. אם לא תחזיקו עצמכם ביחד, יהיה לך חצות, ויהיה לך התבודדות, ויהיה לך לימוד הספרים, ונפספס את מה? את הלב של הדבר. הלב של הדבר שאנחנו רוצים לכנות את המרכז של הדבר, את העיקר של הדבר, אנחנו קוראים לזה הלב של הדבר. אתה יכול לעסוק, כמו שאמרנו, במעטפת, מבלי להתעסק בלב של הדבר. אז מה ההצעה? עכשיו, אבל פה מדובר, כולם תלמידי רבי עקיבא. ועם זאת, את הנקודה הפשוטה הזאת של הכלל גדול בתורה של רבי עקיבא נותן, של ואהבת לרעך כמוך, את זה מפספסים. את זה מפספסים! למה הם מפספסים את זה? שזה בעצם הלב של הדבר. למה? כי פה, כמו שאמרנו, אתה יכול לעסוק עכשיו, וכמו שאמרנו, תלמידי רבי עקיבא, תנאים קדושים, יום יום יושבים ולומדים מרבי עקיבא תורה, רבי עקיבא היה דורש, זה פחד פחדים, כן? לא פעם בשבוע. משה רבנו, כן? הקדוש ברוך הוא מושיב אותו בישיבתו של רבי עקיבא, הוא לא מבין כלום על מה רבי עקיבא מדבר, מדבר שם על כל קוץ וקוץ, תילי תילים של הלכות, לא הבין, משה רבנו. עד כדי כך, חלשה דעתו, אמר, שלח נביא את השלח, תשאר בידי רבי עקיבא את התורה, מה אתה נותן בידי את... הוא רואה את התורה. עכשיו, מי זה תלמידיו? יושבים יום יום ולומדים אצלו תורה, אז עוסקים בסודות, עוסקים במעשים מרכבה, ועם זאת, את הנקודה הפשוטה והפנימית הזאת, מפספסים אותה. למה? מה חסר? אהבה. ברגע שחסר אהבה, שזה בעצם אהבה, זה לא בשכל. אהבה זה לא בשכל. אהבה אמיתית היא גם לא אהבה שניתנת להסבר. אהבה שניתנת להסבר זה שייכת לשכל, היא לא שייכת ללב. אהבה של לב ללב זה אהבה שלא ניתנת להסבר. אני לא יודע להסביר למה אני אוהב אותך, אבל אני מת עליך. אני אוהב אותך, אבל אני לא יודע למה אני אוהב אותך. עכשיו אם אני יודע למה אני אוהב אותך, אתה יודע למה אני אוהב אותך? אני אסביר לך למה אני אוהב אותך. אני אוהב אותך בגלל שאתה נותן לי כסף, בגלל שאתה נותן לי כבוד, בגלל שאתה נותן לי מעמד, בגלל שיש לי תוכניות איתך לעשות וכו' וכו'. אני לא אוהב אותך. אני אוהב את מי? את עצמי. את עצמי. ואתה מספק לי לעת את הצרכים שלי, אז אני אוהב אותך. תפסיק לספק לי את הצרכים, אני לא אראה אותך ממטר. אהבה אמיתית היא אהבה שלא ניתנת להסבר. שזה לב, זה לא שייך לשכל. שאינה תלויה בדבר. אז כי בטל דבר, בטלה אהבה, אהבה תלויה בדבר, בטל דבר. זאת אומרת, אני אוהב אותך מסיבה מסוימת, ברגע שהסיבה הזאת תפסיק, נגמר הסיפור. כן? גם כשיש לנו חברה, כן? חברה. אז יש מה שנקרא, אחד שנותן שירותים לחברה. כן? עכשיו, החברה אוהבים אותו, דואגים, או החברה דואגים אחד. באמת לעמיתה, זה רק, הרבה פעמים זה רק רווחה של כלכלית, או רווחה של נוחות, אז אנחנו יוצרים לעצמנו קומונה, אבל כל אחד רוצה את עצמו. באמת המידה מתבונן טוב, כל אחד אוהב את עצמו. שם. כל אחד מעוניין בעצמו, והוא משיג את מה שהוא רוצה מהחברה, אז הוא שייך לחברה. כמובן שהחברה זה לא רק לקבל, זה גם לתת, אבל הוא יודע שבשביל לקבל אני חייב לתת. כן? אבל באמת לעמיתה, מה מסתתר מאחורי הסיפור הזה? אינטרסים. אינטרסים ש... זה לא אהבה. אהבה היא חיבור. אהבה בגימטריה יוצא אחד, כן כידו. מה זה אחד? זה מאחד, מאחד. עכשיו איזו אהבה? דווקא אהבה כזאת. רבנו אמר, העולם ראוי שיתמעו על האהבה שבינינו. כי האהבה בין הצדיק ואנשיו, בין אנשי הצדיק לצדיק, ובין הצדיק לאנשיו, ובין אנשיו אחד לשני, זה תהיה סוג האהבה שהעולם לא מכיר אותה.
זה סוג אהבה שעולם לא מכיר אותה. אנשי שלומן שהם נפגשים, הם מתחבקים, מתנשקים. זה סימן רבנו מצווה עלינו. אהבה של רבנו זה אהבה של... ענת לעבוד. תלמיד אחד לשני רוצה לתת ממה שהוא יודע, מדע שרבנו רוצה להעניק לשני בלי עכשיו לקבל ממנו משהו. בלי לקבל כבוד או מעמד. כן, או יסקי. אני יכול להגיד לך משהו, בנושא שהרבנו מדבר על אהבה שבינינו, אני רואה זה רק באומה. אבל פה זה משהו שלא מתחבר לנו. פה כולם... אתה רואה את זה באומה, אני אגיד לך למה אתה רואה את זה באומה. כי באומה, במקום שקבורתו של הצדיק, שם מתגלה האור של הצדיק יותר, כידוע. אבל באמת לאמיתה צריך להמשיך את זה גם לכאן. כי פה יש ויכוח בין הזרם הזה לזרם הזה ולזרם הזה. יש, ויש, יש, יש. תראה, זה ש... זה מותר לי לחלוק עליך. כן? מחלוקת שמיים והלל הייתה מחלוקת לשם שמיים. משה ראשי תיבות, מחלוקת שמיים והלל. נכון? משה. נכון. יפה. שמיים והלל הסכימו בכל הדברים? לא. לא. לפעמים מחלקו. הייתה אהבה ביניהם? כן. הם התחתנו זה בזה? כן. אני לא מסכים עם דעתך, אבל אני אוהב אותך. למה? כי אני מכבד את דעתך. אני מבין שלך יש נקודת ראייה שלי אין אותה. אז אני מכבד את דעתך. למרות זאת, למרות זאת, אני לא מבטל דעתי בפני דעתך. כי לבטל דעתי בפני דעתך זה חנופה. זה חנופה. בוא, מה אתה אומר? בסדר, אני איתך. אני איתך. אני אין לי דעת. לא, לא, לא. תשמור על הדעת שלך. מותר לך, מותר שיהיה חילוקי דעות, אסור שיהיה חילוקי לבבות. זה הכלל. חילוקי דעות, מותר שיהיה. אין בזה שום בעיה. כן, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. הבעיה עדיף עוד דמות. הלל לא אמר לשמי, ישמי אתה אומר ככה, טוב, בסדר, גם אני אתבטל. לא, אל תתבטל. כמו שאמרנו, זה הגבול. אם המחלוקת בדעות גורמת לשנאה, זה לא טוב. זה כבר, זה לא מחלוקת לשם שמיים. זה כל אחד רוצה להתגבר על השני. כל אחד רוצה למלוך. אני יש לי דעתי עליך. ואתה לא מוכן, אתה מורד במלכות. אבל זה מה שקורה, זה מה שמופיע לי, אתה מבין? זה לא טוב. זה לא טוב, צריך לתקן את זה. צריך לתקן את זה. לא, זה קורה לנו בתוך פרסלב, זה קורה לנו, אני בוא נגיד... זה צריכים לתקן את זה, זה קרה לתלמידי רבי עקיבא, ועד היום אנחנו מתאבלים עליהם, אנחנו יותר נכון מתאבלים על עצמנו, שאנחנו עדיין לא תיקנו את הפגם הזה, והפגם הזה, אנחנו צריכים לתקן אותו, כי זה מה שמאבד לנו את הלב. זה בעיקר מה שמאבד לנו את הלב. וכשאין לב, כמו שאמרנו, אתה לא קולט על מה אני מדבר איתך, מה שנקרא. לקנות חוכמה ולב עין. מה? מה, חסר לו ידע? כן? אתה יכול לקלוט את הטקסט, אבל את הנקודה הפנימית, שהנקודה הפנימית, אותה משיג הלב, את זה אתה לא קולט. אז בן אדם עכשיו יכול לקרוא ליקוטי הלכות. מה אומר זה? חידוש יפה. הלאה. מה החידוש יפה? תגיד לי, אתה חמר? מה, אתה לא קלעת? אתה לא מבין מה הוא מדבר איתך? אמר ככה, בסדר, הבנתי, חידוש יפה. מה חסר לו? מה חסר לבן אדם הזה? לב. חסר לו לב. חסר לו לב. אז הוא לא קולט. הוא לא קולט את המסר של הצדיק. כמו שאמרנו, רבי עקיבא, מה המסר שלו? מאוד מאוד פשוט. כן, אז עכשיו הם יודעים את כל הטילי-טילים של הלכות שרבי עקיבא דורש, את כל העניינים הגבוהים, אבל את המסר הפשוט של ואהבת לרעך כמוך, אני השם, תאהב אותו כי גם הוא חלק מהקדוש ברוך הוא, ומה זה משנה איך הקדוש ברוך הוא בא, באיזה מעטפת הוא בא? הוא בא במעטפת של אשכנזי, ספרדי, תימני, יותר אינטלקט, פחות אינטלקט, יותר יפה, פחות יפה, מה זה משנה? זה הכל זה מעטפת. כל זה מעטפת. בא עם בגד כזה, בגד כזה, כיפה כזו, כיפה כזו, זרם כזה, זרם כזה. מה זה משנה? הוא מאמין בצדיק, הוא אוהב את הצדיק, הוא שייך לצדיק, בסדר. אז יש לו פה ושם פספוסים, אז בשביל זה לא. לא, אם הוא לא כמוני, ב-100%. שליטה. שים עליו, נפסול אותו מכל וכל. הלאה. מה הרבן אמר לדון רשע לכף זכות? זה כן, אבל זה... זה יוצא מן הכלל. איך אומרים? אני אומר... אני אומר, כתוב, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. ברשע הוא מחפש טוב לו, איפה הטוב שלו, בצדיק איפה הרע שלו. איפה הרע שלו, בסדר. הוא זקן ופאות יש לו, הולך לרבנו, לומד ספרי רבנו, משתדל, קם חי, עושה הכל הכל, אבל פעם הוא מפספס, לא, הוא לא שווה כלום, לא שווה, זה, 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 זה,
מחפש איפה הרע שלו. הוא עושה עזמה, אבל הפוך, מחפש נקודה שבאותו נקודה אינו צדיק. איפה הוא לא צדיק? איפה אני אחפש איפה הוא לא צדיק? ואיך אומרים, אם זיהיתי את זה, איך אומרים, סחטן, איך אני חכם? לא! אני לא מתבלבל מכל הזה, אני יודע לזהות. זה חביבי, זה חוכמה, לא פשוט. זה לקלוט מבעד כל המעטפת. זה מזויף זה. בוא אני אראה לך. אתה מבין? זה בא ממקום לא טוב. זה ברור. זה בא לא ממקום טוב. אז אחרי צריכים עוד... אנחנו כולנו צריכים תיקון, אני גם צריך. יש לנו בעיה. יש לנו בעיה, ובעזרת השם יש פתרון. תודה. אנחנו דיברנו על מחלוקת שמי והלל, כן? עכשיו כאילו, לא מזמן למדתי, כאילו אומרים שבע דברים בגולם, שבע דברים בחכם. אז אחד מהדברים של גולם זה שהוא קם בפני גדול ממנו. זאת אומרת, הוא מתווכח בפני גדול ממנו. עכשיו אותו דבר, כאילו מחלוקת קורח ועדתו, זה לא היה מחלוקת לשם שלנו, זה לא היה מחלוקת טובה. אז גם כן זה עוד פעם, זה הכי ההבדל הקטן, אז זה גם כן לפעמים מאוד מבלבל, וכאילו לפעמים יש מחלוקת לשם שלנו, לפעמים יש מחלוקת לשם... לשם מעמד, שרה וכבוד והכל. נכון. ולא תמיד ככה להבדיל אם זה מחלוקת לשם שמיים או שזה מחלוקת לשם גולם, מחלוקת של גולם שקם לפני גדול ממנו. זה קורח ועדתו זה באמת היה בשביל שררה. כי מה קורח רוצה? מה כאב לו? מה באמת כאב לו? למה משה רבנו לוקח לעצמו את המלוכה ולאח שלו נותן את הכהונה הגדולה ואותי עשה... כמו אהבה לשיר אותי ככה, גילה אחותי את הזקן ואת הפאות ואת ה... עשה אותי כסחל, כן? כן? סדר, אתה מבין? במשפחה! אתה מבין? אז מה עומד מאחורי זה? מאחורי המחלוקת הזאת? מה עומד מאחורי זה? תאוות הכבוד והשררה. ברגע שיש תאוות כבוד ושררה, אז אדם ממילא לא רואה בצורה אובייקטיבית. אבל אם אני באמת רואה, יש פה נקודת אמת, והנקודת אמת נאמר לא תגורו מפני איש. אם אני יודע שזאת אמת, ואני רואה שבן אדם אפילו גדול ממני, מזייף, מצווה עליי, להודיע לו, סליחה, יש פה טעות. גם זה בדרך ארץ. גם אם רבך טועה, אז אתה אומר, מכילה רבנו לימדתנו כך וכך. לא תגיד, רב אמר, בסדר. אין דבר, אם אתה לא תעמוד על האמת, אפשר לדעת איפה זה ייגמר. גם אם ההורים שלך, אם אבא שלך מזייף, אז ההלכה אומרת, איך הלך להוכיח אותו? לא בדרך ארץ כמובן, אבל להוכיח, לא תגורו מפני איש. כי ברגע שאתה לא מוכיח, זה חנופה. אבל רבי עקיבא אמר, תמה אני אם יש מישהו שיודע להוכיח בזמן שלו. אנחנו נכנסים עכשיו לסוגיה מאוד מאוד ארוכה ועמוקה בעניין של התוכחה. דיברנו על זה כבר ברעיון של הזה, אבל לא ניכנס עכשיו לזה. אני חושב שבין להוכיח זה לעמוד על שלך. לא, אתה מוכיח את האמת. רבנו, אז התקדם עכשיו. אז אחרי שהוא איבד את הלב, ובדת הצדיק, ובגלל זה הוא איבד את הלב. ומה הפתרון? איך הוא חוזר? מה הפתרון? הפתרון זה לחפש את הלב של הצדיק. מה זה רוח הקודש של הצדיק? מה זה רוח? מה? זה לא טקסט. זה לא טקסט. זה מעבר לטקסט. זה הדברים שכבר אני לא יכול לכתוב אותם. עכשיו, איך אני יכול לקנות אותם? רק עם הלב. כשאתה לא עומד ספרי רבנו, שים לב! כשאני אומר לך, שים לב, מה זה שים לב? תשים את הלב. רבנו אומר, רק תנו לי את לבכם. מה זה לב? אולי אפשר לומר שה... תשים את הרגש שלך גם פה בעניין. תיקח את העניין הזה ברצינות. תבין את המסר שמועבר פה, לא את המעטפת. רבי נתן, שהיה אומר איזה דרוש, הדרושים שיש אצל רבי נתן, אין כמעט ספרים כאלו בעולם. כאלו, הוא דורש דרושים נפלאים, בצורה שממש מלביש לך את הפסוקים, ומסדר לך את הכל, ממש. תפור, אתה רואה, אין פשט אחר, זה הפשט. והתלמידים של רבי נתן היו מתפעלים. רבי נתן אמר להם, זה החיסרון שלכם, שאתם מתפעלים מהדרוש. זה לא הדרוש. מה זה הדרוש? זה צורת ההגשה. אני עכשיו מגיש לך את זה בצורה הזו. אני חייב להגיש לך את זה ככה. כן? כמו נקלוט, כמו נביא. ברור, אני חייב את זה, צורת הגשה. אבל למה הדבר דומה? אז עכשיו אני מגיש לך עכשיו אוכל טעים. אז זה מגש יפה, צלחת יפה, מסדר לך את זה יפה, עורך את השולחן יפה. אתה בא ואוכל, אבל אתה בא לאכול...
איזה תפל בלי טעם. בלי טעם. זה מה שרואה עד עכשיו. כן? או, הצורת הקשה לא הכי יפה, אבל טעים, משהו. איזה טעים. כן? אז טעם זה פנימיות, חיידו. הרגשת טעם זה שייך לפנימיות. כאשר זה, יש גם זה וגם זה, זה שלמות. יש פה שלמות. עכשיו, צורת ההגשה של הדבר, זה אופן העברה של הדבר. איך אני מעביר לך את זה? אני מעביר לך את זה, בוא תשמע, כדי שיתקבל, כדי שהדברים יתקבלו. כי ככה, הנקודה הפנימית היא מאוד מאוד פשוטה ותמימה בסך הכל. רבי עקיבא יגיד לתלמידה, ואהבת לרעך כמוך. יגידו לו, בסדר, זה... איך תמכור בשוק, כבודו. הוא בא, מדבר איתם, מדברים גדולים וכו' וכו' וכו'. אבל מה הכלל הגדול בתורה? מה הכלל הגדול בתורה? אהבת לרעך כמוך. עכשיו נדבר איתם על הנקודה הזאת, ויחזור על זה עוד פעם ועוד פעם. טוב, עוד פעם, יאללה. נמאס, שמענו את זה. נמאס, שמענו את זה. אז הוא מעביר להם את זה בכל מיני צורות. בכל מיני צורות הוא מעביר להם את זה. אבל הם לא קלטו את זה. אתה יכול להתעסק בעברה מבלי לקבל את המסר המועבר. לפספס. זה נקרא לקנות חוכמה ולב עין. הוא עסוק בקניין החוכמה והוא עושה מבחנים. אתה רואה היום אברכים בכל אלים. עושים מבחנים ותעודות ועניינים. אתה בא, אתה קולט... אין שום, לא רואה קדושה, לא רואה שמחה, לא רואה כלום, טכני, אתה רואה את אברך בא עם תיק, לכל ציונים, מבחנים, לומד, משקיע, אתה משווה את זה, כמובן להבדיל, ללימודים אחרים, אתה דבר, אז זה לומד, מקצוע כזה, או מקצוע כזה, או מקצוע כזה, וזה לומד כך, אז יש עוד סוג מקצוע. זה מקצוע, זה בלי לב, זה מאבד את הלב. אבל ברסלב, אתה רואה הכל כזה בלגן, אין סדר, אבל טעים, שמח, מהיר. כן, זה לב, כן, אהבה, אתה רואה, מתחבקים. מדהים. נכון, נכון. מי שמחובר לרבי נתן... מקבל אוטומטית גם טעם וגם... מקבל את זה, כן. אבל הרבי נתן שהזהיר, אמר לתלמידיו, אז הוא הזהיר אותם שיכולה להיות גם אפשרות שתעסוק בחיצוניות של הדברים. רבי נתן זה הכי הכי קרוב לשם. למרות כל זאת, אם אתה רוצה לבחור דווקא במעטפת, אתה תתעסק במעטפת. אבל מה שחשוב, אתה רוצה באמת להבין את רבנו? כן, קודם כל, אתה בא, פוגש אחד מה ששלומן, תחבק איתו. תחבק איתו, תאהב אותו. ביחד תבינו. לא יהיה אהבה, לא יהיה אהבה. אין לך כלי לקבל. לכן עם ישראל, אנחנו דיברנו על זה כבר כמה פעמים, רואים שעם ישראל, בכל החניות והמסעות היו מבית מסעות, 42 מסעות, תמיד כתוב, ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו, בלשון רבים. פעם אחת ויחידה כתוב, ויחן ישראל נגד ההר. מה זה ויחן? ויחנו ישראל, מה זה ויחן? בלב אחד. כאיש אחד בלב אחד, יפה, זכית. אותו פעם הם התחבקו. כל הפעמים, מחלוקות ותרעומות, אומר רש"י. כל החניות. מה פתאום עכשיו? למה עכשיו? לא, בוא נכנס שם. לא, בוא נכנס פה. היינו צריכים אתמול לחנות. רגע, מה קרה? מחר. שום חניה לא הייתה בהסכמה מלאה. חניה אחת שכולם מסכימים, וואלה, זה, איזה יופי, קלק, מה קיבלו? תורה. אתה רוצה לקבל תורה? מה התנאי? ויחן ישראל. כי איש אחד בלב אחד. איש אחד בלב אחד, אתה ממילא מקבל תורה. ברגע שאתה, כל אחד לחוד, כל אחד עם הדעה שלו, כל אחד עם העמדה שלו, וכל אחד, אל תבלבל לי את המוח וזה, ואני עם הקבוצה הזאת, אתה עם הקבוצה הזאת, לאן אתה שייך? לאיזה ברס לבת? איזה ברס לבת? מי זה הרב שלך? אהוף? לא שווה. לא שווה. הוא מחור. אתה איזה ברסלב אתה? אני של הרב יסקי.
השני? גם לשם. אני לא זרם. אבל יש לרבי נתן גם הרב תורה, אני לא זרם. שאי אפשר להתווכח על זה. מה? יש לו את התורה של הרצון בהלכות הרב, נראה שזה הרוח הקודש של הצדיק. למה זה רק פנימיות, אי אפשר לגעת בתורה הזאת. נכון, נכון, נכון. אין מה להתווכח על זה, הוא כותב אלף פעמים כי העיקר הוא הרצון, בלי סוף הוא כותב. נכון, נכון. האמת היא לאמיתה היא, אם אנחנו נתבודד טוב טוב בתורה של רבנו, זה משהו שאי אפשר לגעת בו ברמה של להמחיש, זה לא מוחשי, זה לב, זה הרגשת הלב. כמו שהרגשת הלב, אני לא יכול להעביר לך מה אני מרגיש בלב. אני לא יכול להעביר לך את זה, כן? וזה בחינת סוד. כשאנחנו מדברים על פנימיות, בפרט סוד, אומר רב שמואל הורוביץ, שסוד זה כמו הרגשת טעם. עכשיו טעמתי איזה תבשיל או משהו, מאכל, משהו, טעים, חבל, איך אני יכול להביך את הטעם? לא. מה אני יכול? אני יכול לגרות אותך, לגרור לך שגם אתה תאכל, ואיך, איך היה? וואלה, מה זה, חבל לך על הזמן, איזה טעם, איזה טעם. נו, איזה טעם יש לזה? תסביר לי את הטעם. כמו שאחד שאל את אנשי שלומנו, שאל אותו, תסביר לי מה זה טעם של ביצה, אמר לו, תגיד לי מה זה טעם של ביצה, איך תגדיר? זה... אז מה שאני מרגיש בלב אני לא יכול להעביר לך, אני לא יכול להעביר לך, אתה יכול, כן? אז זה הרגשת לב, זה טעם, זה סוד. אז להתחבר, זה הפנימיות הזאת, זה אותה פנימיות, זה הרצון, זה הדעת הפנימית, זה אי אפשר לכתוב גם במילים. מי שמבין את זה, אם אני לא יכול להעביר לך את זה, אז בטח, בטח אני לא יכול לכתוב את זה במילים. אתה יכול לכתוב את זה, בעל פה אתה יכול להגיד? לא. לכתוב את זה אתה יכול, על אחת כמה וכמה שלו. מה שאם זה בעל פה, בטח שבכתב אי אפשר. למה? אז מה זה שם השם? מה? שם השם. מה, נו, מה זה? גם הבא של שלמה המלך. נו, אבל זה, פה זה נגמר? לא. יש פה הרבה מעבר לזה, זה לרמז לך על מה מדובר. אגב, מה כתוב בשיר השירים? ביקשתי את שאהבה נפשי, ביקשתי ולא מצעתיו. מי אומר למי? כנס ישראל מבקשת את מי? את מי? לא נכון. אתה צדיק. איפה זה כתוב? במדרש. ביקשתי את שאהבה נפשי זה משה. מפורש. מדרש רבה, שיר השירים, פרק ג' ביקשתי את שאהבה נפשי זה משה. היא מבקשת את הצדיק. היא מחפשת את הצדיק, היא מחפשת. מה צריכים לבקש? את הצדיק. הצדיק עבד! ואני שם לב, מה זה הצדיק עבד? אנחנו בכלל לא מבינים שצריכים לחפש את הצדיק. פה שורש הבעיה. המושג צדיק עבד לנו. עבד לנו המושג צדיק. לא, אנחנו חושבים שגילנו. אנחנו, כמו שאמרנו, תגיד לבן אדם, מה צריכים לבקש בשיר השירים? את הקדוש ברוך הוא. לא נכון, זה לא מה שחז"ל אומרים. וזה כתוב בפורש, זה לא כתוב באיזה מדרש נעלם. זה לא כתוב, לא יודע, באיזה כתבי קבלה נסתרים. זה מדרש רבה. מה, תגיד לי, אתה עיוור? אתה לא קורא מה כתוב פה? מה, אתם עיוורים? אתם לא יודעים? יודעים מהמדרש, אבל לא קולטים. לא קולטים. הוא לא קולט את הנקודה, שהנקודה זה הצדיק, בואו יש לך את הצדיק, יש לך את הכל. יש מי שיחבר אותך לשם, בלי זה, הקדוש ברוך הוא זה סתם, הקדוש ברוך הוא, מה זה הקדוש ברוך הוא? הוא בעצמו לא יודע, הקדוש ברוך הוא. דבר כזה נסגר, הוא בכלל לא יודע, איך אני עושה, כמו שאומר, בלי משה רבנו, אנחנו יודעים מה זה הקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים מה זה תורה, אנחנו יודעים איך לעבוד את השם, לא יודעים כלום, לא יודעים שום דבר, לא יודעים כלום. ולו יצא ונרצה לעבוד השם בלי משה, משה רבן הזוז, הסתדר. איך נעבוד השם? כל אחד עם הדמיון שלו. האדמה תבלע אותנו. כן, האדמה תבלע אותנו. כן, בדיוק. זה עבוד עזרה, מה זה עבוד עזרה? זה לנסות לעבוד השם עם השכל שלי. אני אעבוד השם עם ההבנה שלי. אז זה יישב, יעשה יוגה כל היום. זה אני יודע מה יעמוד על הראש כל היום. זה אני יודע מה יישב בתוך קן של נמלים. זה לא יודע מה יעשה, כל אחד זה ירוץ מסביב למחנה, ריצות, זה ירוץ על גחלים, כל אחד בדמיון שלו, זה יקריב את הבן שלו, כמו שעשו, הם מקריבים את הבנים שלהם, זה הכל פי שכל אנושי, אני מבין שלעבוד את הקדוש ברוך הוא, יש לך דבר יותר גדול מזה, לקחת את הבן שלך, שאתה הכי אוהב אותו,
איזה דבר זה, איזה יופי, אתה תביא זה, מה הבאת, הכבס? מה זה כבס? הבן שלך, שאתה הכי הכי אוהב אותו, שם אותו ככה חי, על הטס של הנחושת ושורפים אותו חי, ככה. איזה דבר עצום זה, אה? קודרה, איזה דבר עצום זה. לפני שרבנו בא. וזה עבודה זרה. קודרה, ולפני שרבנו בא. זה המעשה בעל תפילה, שם יש את כל הסיבה. למה? לפני שרבנו בא, איך עבדות בעולם? מה? לפני שרבנו נתן והגיע לעולם. רבנו אמר, עד שהצדיק לא בא לעולם, אז אפשר להתקרב לשם בלעדיו. אחרי שהוא בא לעולם אפשר להתקרב לשם בלעדיו. עבדו את השם, על ידי הבעל השם טוב. שמעת על הבעל השם טוב? גם לפני הבעל השם טוב. אז היה הארי. אז היה רבי שמעון בר יוחאי, השתבח שמו לעד. היה משה רבנו. אני מסביר לך. כל אחד ואחד, כל צדיק שבא לעולם, עכשיו הוא משיך אלוקות לעולם. משה רבנו, עכשיו בא רשב"י, עכשיו אי אפשר לעבוד את השם בלעדיו, רבנו אומר. עכשיו אם אתה חושב שאתה עובד את השם, אז אתה חייב, יש לך חלומות באספמיה. הוא לא, הוא עובד, עם א'. הוא עובד, הוא עובד את הצדיק, הוא הלך לאיבוד. הוא עובדים, העובדים. מה זה נקרא חפש צדיק? איך אני מחפש את הצדיק? איך אתה מחפש את הצדיק? קודם כל, שתבין שזה הלך לי לאיבוד. מובן. הלאה. שלב הבא. הבנתי. אנחנו לא חושבים שהוא נלפד לנו לסיים, אנחנו חושבים שהוא אצלנו. זה טעות, זה מובן. אתה מבין, אם בן אדם עכשיו הלך, והוא נמצא עכשיו לא יודע באיזה יער, באיזה הלך לאיבוד, והוא במצב של סכנת נפשות, הוא לא יהיה כזה שלב. זאת אומרת, הלכת לאיבוד, הבנתי, הלאה. כן, מה השלב הבא? אני אחפש את ה... אם זה בוער לי, מה אתה אומר? וואי, זה העניין. יאללה, בואו נחפש את זה. אז קודם כל שזה יפער לנו, שנבין את העבדה. עכשיו באמת, תהיתי... איך מבהירים? זה מה שאנחנו מנסים לעשות פה בשיעור כל שבוע. כל שבוע, לדבר, זה שאנחנו מדברים מזה זה כבר, זה חלק מהעניין. מנסים לעסוק בספרים של הצדיק, מנסים לחפש משהו, כמו שאמרנו, לשים לב. הנקודה היא לב. הרבה נתנו לי את לבכם. שים לב לדברים. זה לא עניין, כמו שאמרנו, הטקסט. הטקסט זה בשביל להעביר לי את הנקודה הפנימית. אבל אתה יכול לאבד את הלב, וכשמאבדים את הלב, זה הכי גרוע. בעצם כל העצות של רבי, כל התורות של רבי, זה כדי שאנחנו נתחבר ללב שלנו. כן. נגלה את הרגש שלנו. ברור. ברס, לב. והסירות היא לב, האבן, בשרכם, נתתי לכם, לב בשר, לב בשר אותיות, ברס לב. אל תקריא לב בשר, אלא לב בוסר, שיהיה כל אחד בוסר בחלקו של חברו. מה זה בוסר? מה פרוש המילה בוסר? מה? איך? לא, לא פרי בוסר, בוסר. בוסר עם סמך? בסמך, כן. סינו סמך זה יותר נוח. מה? ממאס, בוסר זה ממאס. בתימנית זה בוסר. הם אומרים בוסר. לא פרי בוסר, בוסר. לא בוסר, בוסר. בוסר פירושו ממאס. אתה כל כך תתחבר לנשמה שלך, ללב שלך, לעצמך, אתה לא תקנה באף אחד. גם ברוחניות לא תקנה. עכשיו, ולמרות זאת, תכבד אותו. כי אתה יודע שיש לו חלק של ליהן אותו. ואני מעריך את החלק שלך ומכבד את החלק שלך, אבל טוב לי עם החלק שלי. טוב לי עם החלק שלי. מה זה לא תחמוד? למה לא תחמוד? כי למה הוא חומד? למה בן אדם חומד? כי לא טוב לו, לא טוב לו עם עצמו. אם היה לו טוב עם עצמו, היה חומד? לא היה חומד. טוב לו. אשתו מספיקה לו, הבית שלו מספיק לו, המכונית שלו מספיקה לו. כנת ברוחניות, טוב לו עם עצמו. למה הוא חומד? למה הוא כל הדבר... למה? ממה זה בא? כי הוא לא מחובר לעצמו. הוא לא מחובר לנקודה שלו. אבל כמו שאמרנו, להיות מחובר לנקודה שלי ולזלזל בכולם, זה לא נכון. זה לא להיות מחובר. זה גם לא להיות, זה להתגאות. זה אני שבא שלנו. אז הנקודה היא פה, כמו שאמרנו, לחפש את הצדיק.
וזה בעצם אנחנו קשור קצת לרעיון הזה של רבי שמעון בר יוחאי, שחכמי יבנה ורשב"י היה ביניהם מחלוקת. חכמי יבנה מה אמרו? עתידה תורה להשתכח מישראל. ומה רשב"י אמר? חלילה! כי לא תשתכח מפיזרו. אז אתה אומר חלילה, מה? מה, הם לא הכירו את הפסוק הזה? הכירו או לא הכירו? נו, אז למה הם לא מתייחסים לפסוק הזה ברצינות? לא שמו לב לזה. לא שמו לב? חלילה. יש עניין. מה? יש עניין, אבל הרב לא יודע. עכשיו, רשב"י מכיר את הפסוק? הם לא מכירו את הפסוק. מה קורה פה? יש פה מחלוקת במציאות? עכשיו, יש עוד שאלה. מה זאת אומרת תשתכח תורה מישראל? אתם יודעים שבדור שלנו לא היה כזה דור, בכל אופן, דור, לכאורה דור דעה, מבחינת הכלים ללמוד תורה שיש לנו היום. יש לך היום ספרים בלי סוף. שוטנשטיין ומציבתי וכל הפירושים, מה שלא היה פעם. אני זוכר בעצמי, כן. אני זוכר פעם, לפני 30 שנה נגיד, אפילו פחות. אדם עכשיו בא לתשובה נכנס, הוא היה רוצה ללמוד גמרא, בבעיה, היה בבעיה. היום כלים. יש לך ספרים מצוירים, מצולמים, תלת מימד. יש לך מאגרי מידע במחשבים של עשרות אלפי ספרים. בלחיצת כפתור, אתה יכול להגיע. יש לך דיסקים, ויש בנגנים, ובמה לא? בקיצור, אם אתה רוצה ללמוד, איזה יופי, זה שיעורים, ואתרים באינטרנט, אם אתה עכשיו רוצה ללמוד שיעורים. מה? בווידאו. אבל זה זמן לראות כל... לא, אבל עזוב, אבל איך אומרים, כך, תיקח, השולחן עמוס מפה מהדודה החדשה. על מה שטיפול. פעם לא היה, לא היה כל כך. לא היה. פעם, אנשי שלומנו באומן, היה להם סט אחד של ליקוטי הלכות. אבל הם היו חייבים לשבת ביחד, ללמוד. לא משנה, אבל עכשיו אתה רוצה ללמוד, אין לך, לא נגיש. לא נגיש. לא משנה, אבל זה לא היה נגיש, שורה תחתונה. לא היה נגיש. תגיד מה שתגיד. אני הכרתי יהודי, שלא היה לו ש"ס בבית. אז מה הוא עושה? היה לקח כל פעם גמרא מהשכן, לומד אותה, לומד בעל פה, ככה הוא למד כל הש"ס בעל פה. היה דיין, אני לא יודע אם הוא חי עדיין, אני הכרתי אותו. היה דיין בבית דין בירושלים. כן. אני הכרתי, לא תגיד לפני מאות שנים. לא היה לו שעס בבית. כן, היום יש לך כל הספרים, כל הפורמטים, כל העניינים, הכל, אז למה עתיד התורה טובה להשתכח מתורה מישראל? למה? עד רבה, נהיה יותר טוב, לכאורה. בכל זאת, מה שהם רוחמי יבנה, זה הכל, חז"ל זה בול כליה, אין פה, אין חוכמות. כל מי שחז"ל הוציאו מהפה שלהם, זה נכון וזה נכון, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אז באמת לאמיתה, כמו שאמרנו, הנקודה הפנימית, שהיא העיקר של התורה, היא עתידה להשתכח. יעסקו, כמו שאמרנו, במה יעסקו? הוא יעסוק בסוגיות, הוא יעסוק בבירור ההלכה, הוא יעסוק, כמו שאמרנו, במדרשים, יעסוק בדרשות חז"ל, ותכלס הוא לא הבין את מה שהתורה רוצה להעביר לו. כמו שתלמידי רבי עקיבא, שמעו את כל הדרשות וכל העניינים, ואת הדבר הפשוט הזה, פספסו אותו. מה חסר? צדיק, זה מה שחסר. ברגע שחסר צדיק, ממילא גם אין לב. הצדיק עבד, ואין לי שמה לב. זה התוצר, זה התוצאה. ברגע שהבן הבגר הלך לנו לאיבוד, ממילא הקיסרית גם היא הולכת לאיבוד אחריו. שזה הלב. כבוד הרב, בגלל זה הרבה מקומות רבנו אומר שמפורסמים ששקר מביאים תאוות ניוף לעולם, כי אמרנו ניוף זה את הגוף. כן, אז הם גורמים לך להתרכז בגוף, לא בנשמה. כן. גם לתורה יש גוף ונשמה. כמו שהבאנו בשם השלה הקדוש, אומרים שם הזוהר, שלתורה יש גוף, נשמה ולבוש. אז הגוף של התורה מה זה? איך נקרא אותה הלכות? גופי תורה. זה הגוף של התורה. איך, מה זה המצוות? גופי תורה. מה זה נשמת התורה? הסוד. זה הפנימיות, זה הלב. עכשיו, כמו שאמרנו, צריך את זה. לא שחלילה וחס לא צריכים את ההלכות. שאף אחד לא יפרש את הדברים, שלא יפרש את זה, כאילו, לא צריכים את ההלכות, העיקר פנימיות. לא. צריך נשמה וצריך גוף. הנשמה צריכה גוף, והגוף צריך נשמה. אבל גוף בלי נשמה, זה פגר מת.
ונשמה בלי גוף, היא לא יכולה פה לעשות בעולם כלום. זה רוחות רפאים, זה מפחיד. זה מפחיד, זה לא כדאי. מה זה הלבוש? הלבוש זה העושר של התורה. כל הדברים, כל המעשיות, כל ה... מה שמייקר את זה. כל הגימטריות, זה בא ל... זה לא גופים, כן? וזה גם לא נשמה. זה פרפרות, זה מעשיר את זה, וואי, איזה יופי, זה מעשיר את זה, זה נותן לזה עושר. לבוש זה צורכי הגוף. מה קורה כשיש מחלוקת בין הגוף לנשמה? זאת אומרת שהגוף רוצה לקום על הנשמה, זה מצב לא מתוקן. והנשמה כאילו... כי המצב המתוקן הוא... רוצה בשיפון שלה על הגוף, כאילו. המצב המתוקן הוא שהנשמה תשלוט על הגוף. שבעצם זה כמו, הזוהר ממשיל את זה לסוס ורוכב. הרוכב זה הנשמה, והסוס זה הגוף. עכשיו המצב המתוקן, כבודו רכב על סוס פעם? כן, סוס. רכבת. ברית. עכשיו, אם זה ברית. נראה לי סוס פוני. חמור. אתה הלכת עם הרגליים. חמור וסוס. או אתה מתכוון לסוס הזה עם המטטה, עם המכה של הזה. תכוון סוס! לא עשית את זה, לא יצאת את זה חובה. אז כאשר הסוס הוא ממושמע, אז אתה מוביל את הסוס, כאשר הסוס הוא סוס פרה, ואתה מובל אחריו, זורק אותך, שובר את העצמות, כל העצמותיים אתה אמרת, ולוקח אותך, בסוף זורק אותך, לא יודע לאן, זורק אותך, זה בעיה, אתה מבין? אז כאשר הנשמה עכשיו, היא מובילה את הסוס, זה מצב מתוקן. עכשיו, כאשר הסוס מוביל את הרוכב, זה בעיה. לכן המצרים שהגבירו את אהבות הגוף על הנשמה, מידה כנגד מידה הם נהנשו ונאמר בהם סוס ורוכבו רמה וים. הקרידים את הסוס לרוכב. הסוסים סחבו אותם לתוך המים, לתוך התא. מידה כנגד מידה. כמו שהם הגבירו את הגוף על הנשמה, את הסוס על הרוכב, ככה סוס ורוכבו רמה וים. הסוסים דהרו פנימה, לתוך המים. הם רצו עכשיו לעזור, עכשיו הסוס רץ, הוא לא נותן לו, הוא רץ פנימה, לתוך המים, כן, הטביעו אותם, הסוסים הטביעו אותם, מידה כנגד מידה. בכל אופן, אז העניין הוא, כמו שאמרנו, זה לחפש רוח קודש לצדיק. רוח קודש לצדיק זה בעצם, זה הפנימיות עמקות, אמיתת עצותיו. לחפש את עמקות, אמיתת עצותיו. מה זה אמיתת? מה זה האמיתת? מלשון אמת. כי אתה יכול עכשיו להגיד, רגע, רבנו, עכשיו מה, איזה צד נותן? איזה עצות? נקודה טובה? זה עצה של רבנו? כן. עצה מאוד מאוד יסודית? כן. מה רבנו אמר על זה? הזהיר רבנו מאוד ללכת עם התורה הזאת. שמחה, זו עצה של רבנו? רבנו נזהיר מאוד להיות אך שמח תמיד, נכון? רצון, זה יצא שרבנו, העיקר הרצון, נכון? אבל אני אשאל אותך שאלה. אם אני אלך עם זה, נראה לך אני אקבל כבוד? נראה, יחשיבו אותי? כזה אלך מחוייך כזה, ואיזה נקודות טובות, ורצון, וזה נראה לך, זה מוכר בעולם שלנו? זה מוכר? בעולם שלנו לא, אבל בעולם... זה מוכר אותך על העבר. בעולם שלנו לא, אבל בעולם האמת כן, ככה, כי רבינו... טוב, אבל נגיע לעולם האמת, עכשיו איפה אני? בעולם השקר, אז תן לי ככה... לזרום עם עולם השקר. זה מוכר בעולם שלנו? זה לא מוכר בעולם שלנו. לעומת זאת, חצות. כמה, לכל לילה חצות. איך זה יהיה? איך זה ייתן? למחרת הולכים לבקש ממנו... ברכות, יפה. נלך על זה. תאמיך, ישאלו פעם. נלך על זה, מה אתה אומר, אופיר? נלך על זה? אז עכשיו, כמו שאמרנו, עוד פעם, זה יצא של רבנו וזו יצא של רבנו, אבל שימו לב טוב, למה אנשים אוהבים להתחבר? לאיזה עצות? מה? סיגופים. משהו, אתה יודע, שאני אראה שאני שייך לאיזה משהו כזה, אתה יודע. אפשר למעשיות. כזה, משהו... אפשר לראות אותם. בדיוק, תן, בדיוק, שאני אהיה בולט, שאני אהיה גדול. מה? רבנו לא אמר עליך. בטח, שזה מצוין. מצוין, אבל שים לב טוב. אתה לוקח רק את זה. אם אני שם דגש רק על זה... אתה מעצבן אותי. אני מעצבן. אם אני שם דגש רק על זה... ואני את השאר, הזמרה וזה, אומר, בסדר, רבנו, הבנתי את הנקודה.
נשים את זה עכשיו לעת אותה מתחת לשטיח, זה לא אמת, זה שקר. אני לא עושה את זה באמת, כי אני עכשיו... למה, צריך? כן, תקשיב טוב. מחילה כבודה, אבל צריך... מחילה שאני מפותר אותך. גם אם יש לך את הנקודה הזאת של ה... תקשיב, תקשיב. כול חצות, זה דבר מדהים. צריך לסמוך גם בדבר הזה. גם אם אתה עושה את זה, גם... לא הבנת. אז לא הבנת. לא הבנת את הפנימיות של זה. אבל לא לעזוב את שאר הדברים. סיימת? עוד כדור יש, תבדוק אם יש במחסנית. בסדר, אתה לא מבטר. אני גם לא מבטר. כן, תבדוק, יש לך עוד כדור במחסנית? אתה לא מקשיב. אני יכול לעשות את הדבר הזה לא בגלל שזה אמת, בגלל שזה מוכר טוב. אתה מבין? וזה שקר. עוד פעם, לא. אותו רבנו שמזהיר אותך על חצות, על התבודדות, הוא מזהיר על הזמרה יותר מזה. יותר מזה הוא מזהיר. הזהיר רבנו מאוד ללך עם התורה הזאת. ואמר רבנו שמי שלא ילך עם הזמרה עשוי לאבד את עולמו. על חצות עולמה אם יאבד את עולמו מלקום חצות. נכון? למה אתה שם דגש על זה ואתה מדבר רק מזה? לא בגלל שזה אמת, אלא בגלל... עכשיו, ולא בגלל שזה באמת שייך לך... לא, שלא תבין אותי לא נכון. צריך קצת להגדיל ראש, אין מה לעשות. זה לא באתי לשלול את זה. אלא, לא באתי לשלול, שנייה. לא באתי לשלול את זה. באתי עכשיו, כמו שאני לא בא לשלול את התורה והמצוות ואת ההלכות, חלילה וחס. אבל לשים כל דבר בפרופורציה. להסתכל על הדברים בתכלס, אוקיי, חצות, זה כלי נפלא להעביר מה? להעביר מה? פנימיות של מה? הרי מה זה חצות הלילה? חצות הלילה זה הזמן בו שיא החושך. ובשיא החושך מה אני עושה? אני מתעורר משנתי. זה הזמרה. זאת אומרת, זה הזמרה. הפנימיות של חצות זה הזמרה. חצות זה רק כלי להשגת האור של הזמרה. אז אני יכול לעסוק בחצות ולחלוק על הזמרה. למה? כי אני עסוק במה? החיצוניות. במעטפת. אני עסוק בה... צורת ההגשה, כי אני לוקח את העצות לא באמת, אלא אני בוחן... משהו מכני. מכני, והמניע הוא, כמו שאמרנו, להשיג לי איך... תואר וכבוד. בדיוק. להשיג כבוד דרך רבנו. רבנו עכשיו, זה נראה לי, וואלה, עבודות, חביבי, זה גולני, אה? וואלה, בוא. גולני של רבנו, אנחנו עכשיו, בוא. זוז. זה הזמרה הזאת, זה זקנים, זה עייפים, אנחנו מהעובדים. אנחנו מהעובדים, כן. הזמרה מזמן, זה בהתחלה, אתה יודע, בשביל לקרב אותך, בשביל להכניס אותך, הבנת את הפוינט, עכשיו לא צריך את זה. עכשיו, תרביץ, תן גם. כן, עכשיו, זה לא בא מתוך אמת. זה לא בא מנקודת אמת. זה בא ממה זה בא? מגאווה. אז גאוות יחידה כזה, אני רוצה להרגיש שייך למשהו גדול כזה, שייך למשהו שבאמת רק יחידה מובחרת, כן? עילית. זאת אומרת, זה הבסיס, ועל זה תבנה את החצות ואת הכל, אבל זה הבסיס, בלי זה... הבסיס של רבנו זה בעצם לגלות את השם נדבך בכל מקום, זה ענווה. רבנו רוצה להביא אותנו לענווה אמיתית, ענווה עם שמחה, לשמור ברוך השם, שאתה ברוך השם משהו לא עשה לי גוי, ברוך השם שירת עצמם טובים, כסופים טובים וכו' וכו'. עכשיו, אם אתה עכשיו מבין, זה הולך ביחד, זה בא מצד הקדושה. אם לא, אתה יכול בקלי קלות לאבד את רבנו עם רבנו. אתה יכול לאבד את רבנו עם רבנו. ולפספס את הנקודה, ולצערי הרב, אני רואה את זה בצורה מאוד מאוד מאוד, כן, רחבה, בתוך ברסלב, מה שנקרא. אבל באמת זה אמיתה, זה בלי לב. זה ברס, אבל בלי לב. זה בלי לב. זה מאבד את הלב. למה? כן. כי כמו שאמרנו, זה מה שאומר רבי נתן, עמקות אמיתת עצותיו. עמקות, תקרא בחשבון שזה לא תראה את זה על פני השטח. אתה צריך לחפש משהו קצת יותר פנימי ממה שכתוב, כן? ולפעמים, גם אם זה לא כתוב, אז זה לא יכול להיות כתוב. תמיד אנשים אומרים, טוב, איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? אם אתה תתבונה נכון, תראה שזה כתוב. לא, אני רוצה לראות שזה כתוב מפורש. ומה זה יעזור? זה, לא, זה אי אפשר לכתוב את זה במפורש. גם אם זה כתוב, זה לא... כי דבר שהוא כבר שייך לנקודה הפנימית, אני לא יכול לדבר ממנו. אני, על אחת כמה וכמה שאני לא יכול לכתוב אותו.
כתוב על הלוחות. אבל אם אתה לא קולט, תעשה, איך אומרים? איפה כתוב שרבי נחמן, הצדיק עבד וניסה מלא, בסדר, זה פסוק בישעיהו, הלאה, איפה הוא כתוב? תגיד לי, אתה חמור? אתה חמור? אתה לא קולט מה כתוב פה, הצדיק עבד וניסה מלא. ואנשי אחרי זה נספים, ואין מבין. מה אתה לא רואה? לא, זה, זה היה פעם, זה ישעיהו, זה... מה זה נוגע? אבא, רבינו, אני יכול להגיד. הוא אמר לה, צדיק עבד. אז אני מרגע, נסעתי לעומת. אני לומד ספרים של רבנו. יופי. לעומת צדיק עבד, אני כביכול מחובר לצדיק. לא מספיק, אבל מחובר לצדיק. כאילו, קיים אולי את העצות שלו יכול להיות. חלק מהעצות, מה יותר, מה פחות. לא יודע מה, חלק אמיתי, חלק פחות, לא יודע. מה זה צדיק עבד? כאילו, אני מרגיש שכביכול הכוונה של צדיק עבד זה כביכול הצדיק שבתוכי, אבל רבנו רוצה שאני אמצא את הצדיק שנמצא בתוכי. גם את הצדיק שבתוכך, וגם את הפנימיות של רבנו. כמו שאמרנו, אתה נסיע לאומן, אתה מקיים את היצור, אשריך, מצוין, תמשיך ככה. אבל צריך להבין שצריך, גם פה אתה יכול להיכנס למין מהלך טכני כזה, למין מבחינה של מצוות אנשים מלומדה. אני נסיע לאומן, מה אתה רוצה ממני? מה הבעיה? מה, אני לא מקיים את תורה מצוות? כן. אני מדקדק, אני מחמיר. אני נוסע 4 פעמים בשנה. אני לומד, יש את כל הפורמטים של הספרים, יש את כל השמות של הילדים, נחמן, נתן, פגה, עודל, שרה, וכל זה, מריה וכל זה, כל הסדרה, סיימת את כל הסדרה. מה עוד אתה רוצה? פירות, זקן, קפטנים, פסים, בלי פסים, קריפה לבנה, מה עוד אתה רוצה? מה עוד? הכל יש לי. ובתכלס, אין לב. אתה מסכים איתי? יש גם בובות שעבד שיש הכל, אבל תבדוק מאחורי הזה, אין שם לב. זה בלי לב. יש פה נקודה יותר עמוקה. אז ויש אחד שאין לו את כל הדברים האלו. אין לו את כל... התפורה. כן? זה נקרא אסתטיקה. אתם יודעים שהיוונים, העניין של היוונים היה מה? אסתטיקה. תרבות הגוף, יופי, חיצוניות. משם זה בא. משם זה בא. ספורט, הישגיות. להיות מספר אחד, להיות הכי יפה, לא להיות בעל מום, להיות מושלם, הכל, אבל הכל זה חיצוני. זה של היוונים. משם זה השתלשל, הגרמנים עם הרשמם, כן, עם הגזע הארי, מובחר, בלונדין, עם עיניים כחולות, יפה, מושלם. ומי שלא כזה, אין לו זכות קיום בעולם, כן? ולכן זו הדרך. עכשיו, אתה חזית ברסלב, אמא, יש לך חצון בלי פספוסים, שעת בודדות כל יום בלי חוכמות, כל העניינים, נוסח ברסלב, יפה, קטלגנו אותך, קטלגנו אותך. אז אני אומר לך את כל זה, אבל יש לך רצון כסופי, ואתה אוהב את רבן, אבל אתה נראה כמו איזה אחד שזה... אז כמו שאמרנו כמה פעמים, וכבר אנחנו חוזרים אותה נקודה, איך נראה משיח? איך הוא נראה? מה אתה עושה לי ככה? חתיך, חתיך. מזכיר את הסיפור של הרב בן עזרא. לא תואר לו ולא הדר. נבזה וחדל אישים. נגוע עמוקי אלוקים ומעונה, ואז נגיד זרוע השם על מי נגלת, בקיצור משיח הולך לעשות לנו. בית ספר. מה זה בית ספר? ואז נגיד, וואלה, כולנו כצום טעינו. בואי נה, איך טעינו? בואי נה איך טעינו, איך הסתכלנו לא נכון. כי משיח זה רצון, משיח זה נקודה טובה, משיח זה לב, משיח זה נקודה פנימית, זה רוח הקודש של הצדיק. כשרבי נחמן מבקש רוח הקודש של הצדיק, מה הוא מחפש? הוא מחפש משיח, זה משיח. כן, זה לא משהו קיצוני, אוקיי, איפה זה מוגדר, איזה ישיבה. זה כמו שפעם אחת היה איזה שחקן... שחקן טלוויזיה, כן, שרוצה להתחיל להתקרב וזה, אז הוא בא לשיעור שלי בתל אביב, אמר לי, הוא החליט שהוא רוצה כזה ישיבה. אמר לי, איזה ישיבה של ברסלב אתה ממליץ לי? אמרת, תשמע, ישיבה זה טוב, אבל אני רוצה לומר לך שלרבנו אין כתובת. מה זאת אומרת? אמרתי לו, לרבנו אין כתובת. אם אתה חושב שבזה שנכנסת לישיבה מסוימת, וזה בעצם גילית ומצאת, ואיך אומרים, זהו, סגור העניין. אז תקרא בחשבון שהבעל דבר עבד עליך בצורה קצת יותר מתוחכמת. אומר לך, למה לחפש רבן? מה הבעיה? מה העניין? אומן, ישיבה,
סגרתי לך, ובעצם מה אני גורם לך? להפסיק לחפש. אתה בפנים כבר, עזוב. אתה כבר השגת. ותכלס, רחוק ממך. אתה מפסיד את הנקודה הפנימית. אתה מפסיד את העניין הזה, את הלב. אתה יכול להפסיד את הלב דווקא עם הצורה הזאת. ואני רואה את זה בחוש, אני רואה כאלו, לפני שהתקרב לרבנו, איזה אהבה, איזה תמימות. הוא היה לומד ככה בישיבה אצלו, שאסור ללמוד שם מהספרי רבנו, היה לומד ככה מתחת לגמרא, היה מחזיק איזה משיבת נפש או משהו ככה, ומתחבר וצמא ושומע והכל בזה. הוא בא לישיבת ברסלב כבר, ויש לו כבר את כל הספרים והמדפים, וזה כבר לא מעניין אותו כל כך. זה לא מעניין אותו כל כך. מה קרה? כבר הכל זמין, יש לך כל הספרים, כל הפורמטים. בכבוד, שבתי לנו. מה הוא איבד? איבד את החשק, איבד את הלב. כל טוב. ממה? מתוך מה? מתוך זה שזה זמין מדי. לפעמים דווקא המניעה גורם אותך להגביר את החשק. אבל לא, זה מה שאני מנסה ככה אולי גם להבין וגם אולי להבהיר, שהכוונה לחפש את הצדיק, זה לא שאנחנו נחפש... זה מה שאתה אומר, בעצם יש לו את כל הספרים, הכל וזה, הוא חושב שהוא מצא את הצדיק, ובזה זה נגמר. הוא יחפש את הנקודת הצדיק שבתוכו, שזה מה שרבנו רצה שאנחנו נגלה. נכון, נכון, נכון. מה זה הזמרה? שרבנו אומר הזמרה, מה זה הזמרה? אתה יודע מה זה הזמרה? זה לחפש את הצדיק שבתוכך, זה לחפש נקודה שבאותה נקודה אינו רשע. לחפש בו נקודה שבאותה נקודה אינו רשע. לחפש בו, לחפש בי. לחפש את הצדיק שבתוכנו, שמובלע מאחורי כל המסכים והסתרות האלו. זה מה שאמרתי, הוא כמוני ממש, זה הכוונה לזה. ברור, עכשיו, כמו שאמרנו, זה הזמרה, זה בתורה למדלד. אם אנחנו נסתכל, אז הכל, הכל, הכל סובב סביב הנקודה הזאת של הצדיק. אז איבדנו את הלב, איבדנו, כמו שאמרנו, הקיסרית. השלב הבא זה בעצם שהוא שגורם, כתוצאה מזה שהוא מאבד את הצדיק, התוצאה היא עכשיו שממילא, אז אנחנו מאבדים גם את הלב. וזהו, הצדיק עבד בניסם הלב, אני שבאמת הצדיק לא מת. הצדיק עבד? הצדיק עבד? לא. הצדיק מת, הוא לא מת. אומר הזוהר הקדוש כלל, כלל גדול. הצדיקים לא מתים. חיים. אז כל מקום שנאמר מיטה אצל הצדיקים, אומר הזוהר זה מסתרא דלן, זה מצידנו. אם הצדיק מת אצלך, מה זה מת אצלך? שאתה אומר, אני כבר מצאתי את הצדיק. הצדיק אצלי מונח בכיס מזמן. זאת אומרת, אני מתוקן, אני... כן, אני כבר אין לי מה לחפש גם. תבין, אין מה לחפש. אני מצאתי מזמן. זה המצב הכי קשה, אומר רבי נתן. אז עכשיו אתה ודאי צריך ללך על ידיך. כי הגדרת את הצדיק במשהו מוגבל כזה. כמו שאדם אומר, השגתי את האין סוף. את מה השגת? את מה השגת? הרי הצדיק זה אין סוף, רבנו כל רגע מגלה לך דברים חדשים, כל רגע מגלה לך עוד ועוד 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 רחמנות של השם, עוד גילויים ועוד גילויים ועוד גילויים. אז השגת, זה היה האמת, אבל יש משהו חדש עכשיו. זה בעיה, הרב, זה בעיה כי כל מי שעוד, אפילו רב גדול, הוא לוקח איזה רב, הוא אומר זה הרב שלי, והוא שם נתקע עם הרב, והוא מפאר ומשבח, והוא מונע אותו מלהגיע לצדיק. נכון, בוודאי, זה מה שלמדנו בעניין הזה, שהצדיק בעצם לוקח, בן הבקר לוקח את אותם מלאכים, מוסר להם את הסימנים, והם באים עכשיו, ועכשיו מציגים את עצמם, אנחנו, זה אנחנו השידוך. ובזה הם בעצם מסתירים את הצדיק. עכשיו הצדיק עצמו, הוא עושה את ההסתרה הזאת. הוא זה ש... כי משה, מי שם מסווה על פניו של משה? מי שם מסווה? הוא בעצמו. הוא מסווה את עצמו. עכשיו, לאיזו מטרה? בשביל להוציא אותה מהמצב שלה, מהשלווה הזאת. כי איך היא חיפשה את הצדיק? באיזה דרך? היא ישבה לה, כמו שאמרנו, בזולה שלה, ובכבוד, תשאיר לי את השיר שלך, לא משהו. הבא בתור, יפה, אבל לא עבור לך ממות, כן, הבא בתור. ככה לא מחפשים את הצדיק. אתה צריך לחפש את הצדיק. תקרא בחשבון, אתה צריך להתייגע. להתייגע, לצאת, לחפש, לקטט את הרגליים, זה לא ככה, כן. למה לא? רבנו, כן. בוא נבחן. מבחן, כן. זה, לא, זה לא רבנו, הלאה. זה רבנו, זה לא. שטויות.
אז הוא מונע אותה, הוא מבין את המפורסם של שקר בעניין שלו. קחו את הסימנים שלי, בואו תציגו את עצמכם כאילו זה אתם, כאילו זה אני. וזה הבלבול האחרון של הדור האחרון. כן? באים בשם של רבנו, עם התורות של רבנו, לא בשביל לקרב את הנשמות האלו לרבנו, אלא בשביל לקרב את הנשמות האלה לעצמם. משתמשים בתורה של רבנו לתועלתם, איך להגדיל את הקהילה ואת ה... וכן זו הדרך. אבל זה גם סוג של מניעה שהצדיק עושה בשביל שאנחנו נתעורר יותר. כשמישהו רפס את האמת, אז הוא קולט, בואי נה, זה לא זה. יש לה רפס את האמת, ואתה רוצה שקר, אין בעיה. אין בעיה, אתה רוצה להירדם. יש פה בירורים של נשמות, מי ראוי, מי לא ראוי. יש פה, אתה רוצה רבנו כזה, יש רבנו כזה. איזה רבנו אתה רוצה? כן, אז עכשיו אני מוגדר באיזה דמות מסוימת, נגמר. הוא חושב בשבילי, הוא משיג מסקנות בשבילי. אני גם לא צריך לשאול את השם, אני אשאל את הרב, מה כבוד הרב אומר, אני אעשה ככה, בסדר. בקיצור, לאט לאט הבן אדם מאבד את הלב, בלי להרגיש הוא מאבד את הלב. קורע לו את הלב, בלי להרגיש, לאט לאט הוא נהיה זומבי כזה. כבוד הרב, עם ישראל הרבים זה לזה, רואה שיש פה הרבה שקר, כולם בתוך השקר, אם כבר גם בתוך רבנו גם יש גם שקר, אז אתה כאילו, אז אתה אומר, טוב, לאן אנחנו הולכים עם כל ההסתרה הזאת? אין שום יוש, למה אין שום יוש? רבי נתן כותב, למרות זאת, למרות, הרי רשבי מה מבטיח? כי לא תשכח פי זרעו. אומר רשי שמכאן הבטחה שלא תשתכח התורה לגמרי. אומר רבי נתן שיהיו זהירים, זהירים בדתיים, שכן יהיו מחוברים לזה, לדעת הזאת. ובסופו של דבר, האמת מנצחת. אנחנו לא עושים את הסיפור שלנו. האמת מנצחת בסוף. כי כמו שאמרנו, השקר לאט, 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 השקר אין רגליים. הוא דפל באיזשהו שלב. יש לו רגל אחת. כן, זה כמו אופניים בלי רוכב. אתה לוקח אופניים, אתה דוחף אותם, הם נוסעים כמה מטרים, נופלים. יש אחד, יכול, שיסעו 10 מטר, אחד 15 מטר, אחד 20 מטר, 30... בסוף זה נפל. זה נפל באיזשהו שלב. זה לא ממשיך, כן? זה, כי זה... אז זה לשקר נגלה, בסופו של דבר זה נפל. זה איזשהו משל מסוים, אבל אם אנחנו סתם דוגמא, בוא נגיד אנחנו ממשילים את זה לכולנו בספינה אחת, וכולם קודחים חורים מתחת לבתה שלהם, כי הם מופגזים בשקר, וכולם מסתלבטים. למרות הכל כתוב, ואתה מרום לעולם השם, ידך לעולם על העליונה. השם התברך מנצח תמיד. כשרבנו אומר, ניצחתי והנצח, אתה אומר? אין לך מה לדאוג, אין לך מה לדאוג. רק מה, תמשיך להילחם. תמשיך להילחם, ואני לוחש לך, אנחנו מנצחים. זה בסדר. אתה רואה פה חללים, ונראה לך הכל. אל תדאג, תמשיך. אתה לא יודע, תוצאות, אני אומר לך, זה התוצאות. אתה לא יודע, אתה תמשיך להילחם. תמשיך להילחם. אבל אני רואה 20-0. אל תדאג, אנחנו מנצחים. מה מנצחים? אבל איך מנצחים? כמו שהיה משחק כדורגל עם החיות והזוחלים. בקיצור, בינתיים החיות נהיה שם גם כן איזה 5-0 לחיות והזוחלים. פתאום, ממש 10-15 שעה לפני גמר המשחק נכנס המרבה רגליים, טה-טה-טה-טה-טה, מקדרר, טה-טה, בום-בום-בום-בום, בדקה ה-90, הם מנצחים. אמרו להם הרבה רגליים, למה רק עכשיו באת לסוף המשחק? הוא אומר, נעלתי נעליים. עד שסיים לנו את הנעליים, אתה מבין? אתה מבין? מה אתה דואג? כמה כסף הוא מבזבז על נעליים? בסוף, אתה מבין? בסוף מגיע מהרבה רגליים, וטלק, והכל מתאפר. אלא, כבר הייתי בטוח שהפסדנו. אמרת לך שניצחנו, התוצאות ידועות מראש. כן, מה אתה דואג? אתה ממשיך לעשות שלך, נראה לך שזה הכל עבוד. אברהם אבינו לא הייתי, הוא היה לבד. אברהם אבינו היה לבד, העסק התקדם, זה לא. אתה מבין, הוא ממשיך. עכשיו הוא הולך, אברהם אבינו הולך, עכשיו מקריב את הבן שלו. מקריב את הבן שלו, זאת אומרת, עכשיו יצחק, אין הממשיך, הוא עצמו צריך לעמוד באיזשהו שלב. נראה על פניו שזהו, העסק הולך לכל... לא יודע. הוא ממשיך להאמין שיהיה בסדר.
זה הכל יסתדר. אני לא יודע איך. ההיגיון אומר, בואי נה, אתה מטורף. אתה מטורף. כן. כשחסידי ברסלב בתקופת הקומוניסטים, לפני, אנחנו מדברים לפני 50-60 שנה, כמעט נכחדה חסידות ברסלב. מי לשמועתנו, מי שיהיו, עשרות אלפים ניסו לרבנו, כן? רבשים שם ברסקי שהיה מנכד של רבנו, כן? כבר הוא היה זקן מופלג, אז הנכד שלו, היום הוא חי, הוא חסיד גור, הוא היום צריך להיות בן, יודעים, בן 70 אולי, משהו כזה לפחות. אז הוא בא לסבא שלו, אמר לו, סבא, מה יהיה? מה יהיה? אין מניין כבר. כי מה קורה? הדור הצעיר, כולם יהיו קומוניסטים, לא ידעו מיהדות. לא, ברסלב, יהדות לא ידעו. הזקנים הלכו ונעלמו מהעולם. זהו, כבר מניין כבר לא היה. חסידות ברסלב, זה יהיה עניין של אוטוטו, זה נגמר. אז הוא אמר לו, בתשעין סמך יבוא 10,000 חסידים לרבנו. מה אתה מדבר? על מה אני מדבר? אני מדבר איתך שאין מניין? אתה מדבר על 10,000 חסידים, תשעין סמך? תגיד להם. הוא רואה בטוח שסבא שלו איבד שפיות הדעת, איזה מזקנה, זה כבר המוח מסתייד, מה שנקרא. הסתיידות. ובקיצור, טוב. אז הוא הלך לאחד האדמו"רים של גור, שיברך את הסבא שלו, שהוא קצת מסכן, אמר לו, תרשום את זה, מישהו אמר לך. תשעין סמך, הוא בעצמו הגיע לאומן. 10,000 איש, פעם ראשונה בהיסטוריה. וזה מספר. זה אז הפרצה הגדולה, הפריצה הגדולה, תשעין סמך, 10,000 איש. הוא ניבל את זה, הוא אמר, זה מה שיהיה. זה מה שיהיה. נכון, זה עדיין, זה לא זה הנקודה, כמו שאמרנו, אבל זה התחלה. למרות הכל, למרות הכל זה התחלה. באים לצדיק, אתה רואה נהירה המונית, נהירה, לרשבי, באים. אגב, שמעון בר יוחאי ונחמה בר שמחה זה תגימטריה. שמעון בר יוחאי זה גימטריה משה משיח, ונחמן בר שמחה זה גם משה משיח, ורבנו זה כנגד רגל ימין, נצח, נצח זה גימטריה נחמן, ורשבי זה כנגד הוד, הוד שבעוד. זה מסתכל של... וזה, שניהם ביחד, עניין של הרגלין. מה נאמר ברוץ ובועז, ותגל מרגלותיו. מה היא מגלה? מה היא מגלה? גל, גל. תגל זה מה שורש המילה של תגל? גל. זה לג בעומר. לג. גל. משל גילוי. מה היא מגלה? את הרגלין. מה יש לה? זה הנשמות שנפלו למטה, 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 למטה. ותגל מרגלותיו. ושנכן רגלין, עניין של משיח ידוע, זה עניין של הרגלין. מה נבוא על הערים? רגלי מבשר. עמדו אגב על הר הזיתים, כן. אגב, רגלין זה בגימטריה נחמן בן פגה, רגלין. כי כל העניין של רבנו כידוע, וגם רשב"י קשור לעניין הזה, זה הגילוי הזה של המדרגות הכי תחתונות. היה סיפור... אז רגע, רשב"י זה עוד שבע עוד, ורבנו זה? נצח. נצח שבנצח? רבנו זה נד, נצח זה גימטריה נחמן. זה נצח, זה רבנו גם שייך לבינה. אבל הוא שייך לרגל ימין והוא שייך לרגל שמאל. היה סיפור שקרה לפני, משהו, או בקום המדינה, לפני קום המדינה אפילו. ידוע שפעם היו נוסעים לרשב"י, היו נוסעים כל המרוקאים, היהודים הפשוטים, התמימים, היו מקים שם אוהלים, חודש קודם. גם היום, אבל פעם זה היה בצורה הרבה יותר, עושים שם על האש, אוכלים כבשים שם, עושים שם חפלות, ולא היו אחי צניעות, היה שם בלגן. מבחינת צניעות. אז היו שני צדיקים, אחד היה קראו לו בשלום כמזוויל, כן? בשלום כמזוויל, והשני, אני לא זוכר את השם שלו, והם החליטו שחייבים למגר את התופעה הזאת, אחת ולתמיד. רצו לעבור לרשב"י, אבל חייבים לעבור דרך כל הבלגן הזה. מה עושים? החליטו שהם יעשו שמות וייחודים ותפילות, ויגרמו להם שהם לא יבואו. ובאמת, הסכימו שלמחרת הם יעשו את זה, והם כבר יעשו ייחודים כאלו, והם לא יוכלו להגיע לשם. טוב, בלילה בא רשב"י לסביב הצדיק השני, ואמר להם, אני מבקש מכם, בבקשה מכם, אל תתערבו בשמחה שלי. בבקשה מכם, אל תתערבו בשמחה שלי. למה? זה השמחה של הצדיק. שנשמות כאלו פחותות הן באות ומתקרבות לצדיק. גם הוא מאמין בצדיק, תסתכל נקודה טובה שלו.
הוא מחפש, הוא לא יודע איך. הצורת חיפוש שלו זה, כמו שאמרנו, עושה על האש, עושה זה. זה הצורת חיפוש שלו, זה צורת התקרבות שלו. כן? הוא לא יודע לקרוא, הוא לא יודע זוהר, הוא לא מבין. אבל משהו בנשמה שלו מושך אותו לשם. ולמה הוא לא יכול לעשות על האש, אני יודע על מה, שפת הכנרת? חסר מקומות לעשות על האש? חסר? חסר מקום, אם הוא רוצה לעשות פיקניק, חסר מקומות של פיקניקים? דווקא שם. לא, מה שמושך אותו לשם. הרב, אתמול יצא למירון, ועצר לבינו סירכם, שלושה חבר'ה, בלי כיפות, בלי כלום כזה, הם לא ידעו איך להגיע למירון, ושאלו אותם איך מגיעים לצדיק. ככה הם אמרו, איך מגיעים לצדיק. הם לא יודעים להגיע למירון, שזה פלפלאים בעיניים. עכשיו, כל זה בחינה של חיפוש הצדיק. אנחנו אפילו לא מבינים למה, אבל עם ישראל מחפש את הצדיק, מחפשים. מתגעגעים. יש את העניין, כמו שאמרתי, ביקשתי ולא מצאתי. את שאהבה נפשי ראיתם, זה עניין של הקשר, כמו שאמרנו, קשר אהבה. העיקר זה קשר אהבה, זה קשר של לב אל לב. מה שרבי אמר, יהיו קש, יהיו אפויים אצלי בלב. העניין הוא לב. זה לב. זה לא, עכשיו, זה לא קשור, אתה יכול להיות יותר למדן, יותר זה, אבל חסר לך לב. הנקודה זה אהבה. אז הצדיק לפעמים, דווקא האנשים הפשוטים האלו, ויכול להיות גם אנשים, רבינו היו כל מיני סוגי אנשים, וגם היו אנשים, סוחרים פשוטים שהיו מוכרים כדרות, כן? פשוטים, ממש אנלפבטים, אנלפבטים לגמרי, לא יודעים זה. והיו גם הם אנשי רבנו, גם הם אנשי רבנו. אז כמו שאמרנו, וזה גם רואים באומן, אתה יכול לראות בכל הגווני הקשת, כל הגדולים והקטנים והאמצעים והכי קטנים, וכולם באהבה ואחווה. כולם, ברשב"ם אתה רואה את החיבור הזה של כל ה... וזה היופי הזה, זה היופי, וכמו שאמרנו, העיקר זה, כמו שאמרנו, זה לחפש אחר הצדיק. וזה העניין של ה... זה מה ש... שברגע שאתה מחפש את הצדיק, ממילא אתה גם מקבל לב. שזה הכסף. שנזכה לבזרת השם.